עכשיו, אם בן אדם לא רוצה כלום, זה חוויה מיוחדת, נכון? אם הוא לא רוצה כלום, או יודע שהוא לא רוצה כלום, או מגיע לזה שהוא לא רוצה כלום, זה חוויה מיוחדת. עכשיו שימו לב, מינוס אחד ועוד פלוס אחד, כמה זה יוצא? אפס. 100 שקלים מינוס, 100 שקלים פלוס, כמה זה? אפס, נכון? יפה. עכשיו, אם יש משהו שאתה רוצה אותו, וגם לא רוצה אותו, אז אתה רוצה אותו או לא רוצה אותו? אז כאילו אפס. אפס, נכון? לא משנה לך, נכון? עכשיו, מה השאלה, אה? לא טוב. למה לא? כי במתמטיקה זה אפס, במציאות... למה? במציאות קר בעוצמה וחם באותה עוצמה אתה שם, זה לא המאפס. מה לא? למה לא? באותה עוצמה. מה, באותה עוצמה. קשור לרגשות. כן, כן, מה, ולמה לא? אם אתה מאוד מאוד... גם רוצה וגם לא רוצה... היה אחד שזה נקרא חמורו של בורידן. שהיה סוס, חמור, מה לו, הוא היה רעב וצמא, אבל הוא היה רעב וצמא באותה מידה. מה לו, מים, לשתות וטבל לאכול באותו מרחק. והמאמץ היה אותו מרחק. המאמץ היה אותו מאמץ, המרחק אותו מרחק, והוא היה רעב וצמא באותה מידה, והוא לא ידע מה לעשות. אז הוא לא אכל ולא שתה, ואז הוא מת. הוא רצה ללכת לאכול, אמר מה לאכול, אולי אני רוצה לשתות, רצה לשתות, אמר איך אני יודע לשתות, אולי לאכול, בסוף לא אכל ולא שתה. אז מה השאלה? רגע. עכשיו השאלה היא איך יכול להיות, עכשיו על פי היגיון, בן אדם שרוצה משהו ולא רוצה אותו, זה אמור לאפס את הרצון שלו. ואם זה אמור לאפס את הרצון, אתה אמור להיות חופשי, נכון? על פניו, אם אתה רוצה לאכול, ואתה רוצה לא לאכול, אז מה אתה בעצם רוצה? וואלה, לא משנה לי. אם אתה אומר, אני רוצה שיהיה לי כסף, ואני רוצה שלא יהיה לי כסף. אז מה בעצם? אז זה לא משנה לך. שימו לב, יש אחד שאומר ככה, אני רוצה שיהיה לי כסף, ואני גם לא רוצה שיהיה לי כסף. אז בן אדם כזה הוא לא בדיוק על האפס, כי זה כמו, אני רוצה, וגם לא משנה, וגם לא רוצה. אבל אם יהיה, לא אכפת לי. זה לא בדיוק. יש, אני לא רוצה, ויש, אני רוצה שלא. אם יש אומר, אני רוצה כסף, ואני רוצה שלא יהיה לי כסף. כמה שאני רוצה שיהיה לי, אני רוצה שלא יהיה לי. אז בעצם לא משנה לו, נכון? אז לכאורה, מה זה משנה? אם הוא רוצה ולא רוצה בו זמנית, הוא אמור להיות בנקודת האפס. אמור, אבל הוא מבדיל עדיין בין... אז מה אם הוא מבדיל? מה הבא בזה? מה הבא? אז מה? אבל הוא אמור להיות באפס. בוא נתן לך תשובה אחרת. התשובה היא כזאת, יש שני סוגים של מישהו שרוצה ולא רוצה משהו. כמובן בהנחה שזה באותה עוצמה, שהוא גם רוצה וגם לא רוצה באותה עוצמה. יש שני סוגים... 50 ו-100, לא? מה? יש שני סוגים של בן אדם שרוצה ורוצה שלא את אותו דבר. שני סוגים. השאלה היא, כשאתה רוצה משהו ואתה לא רוצה משהו... בעת ובעונה אחת. באופן יחסי. האם אתה רוצה ולא רוצה את זה מאותה סיבה? או מסיבות שונות, זאת השאלה. אם אני אגיד לך, למה אתה רוצה שיהיה לך כסף? כי אז אני אוכל לקנות מה שבא לי. למה אתה רוצה שלא יהיה לך כסף? כי אם יהיה לי כסף, ישדדו אותי. אוקיי. זאת אומרת, אתה רוצה את הכסף כי תוכל לקנות מה שבא לך, אתה לא רוצה את הכסף, כי אז ישדדו אותך. זאת אומרת, שמה אתה באמת רוצה? שיהיה לך כסף בלי שישדדו אותך. ולכן אתה לא באמת מרוצה. כי אתה לא באמת לא רוצה את הכסף. אתה לא רוצה את הכסף, אתה רוצה אותו רק בלי החסרונות שלו. או אתה לא רוצה את החסרונות, אבל אתה רוצה את היתרונות. לעומת זאת, אם אני אשאל אותך, למה אתה רוצה כסף? כי אני רוצה שאני אוכל לקנות מה שבא לי. למה אתה רוצה שלא יהיה לך כסף? כי אני רוצה שאני לא אוכל לקנות מה שבא לי. אם אתה, אם אתה ככה חושב, באמת זה לא משנה לך. אז אתה אלוהים. אם אתה רוצה ולא רוצה מאותה סיבה. אם אני אשאל אותך, למה אתה רוצה שלא יכאב לך? כי אז יהיה לי נעים. למה אתה רוצה שיכאב לך? כי אני רוצה שלא יהיה לי נעים. זה נקרא אותה סיבה. עכשיו, כמובן שגם פה יש לנו רזולוציות. למה? מה זאת אומרת? אם אני אגיד לך, למה אתה רוצה... בוא נדבר על הכסף. למה אתה רוצה כסף? כי אז אני אוכל לקנות מה שבא לי. אוקיי, למה אתה לא רוצה כסף? למה אתה רוצה שלא יהיה לך כסף? כי אני רוצה שאני לא אוכל לקנות מה שבא לי. לכאורה, אותו דבר. אוקיי, עכשיו בוא נתקדם קדימה. למה אתה רוצה שתוכל לקנות מה שבא לך? כי אז אני אוכל לקנות לי רהיטים לבית. אוקיי, למה אתה רוצה שלא תוכל לקנות מה שבא לך? כי אז אני מפחד שאני אתמכר לדברים. זה לא בדיוק אותו דבר. צריך להיות בדיוק אותו דבר. כי אני רוצה שאני לא אוכל לקנות לי לבית דברים.
צריך להמשיך אותו דבר בדיוק עד הקצה האחרון. יש היגיון יותר גבוה. רגע, שנייה, חכה, קודם כל הבנת? אם, מה שאני אומר כזה דבר, אם אתה לא, אם אתה רוצה ולא רוצה מסיבות שונות, לא יעבוד לך. אתה צריך לרצות ולא רוצה מתן סיבות. עכשיו, איך עושים את זה פרקטית? איך עושים את זה? אתה, איך מגיעים למצב כזה? אוקיי, אתה אומר, אני רוצה כסף. למה אני רוצה כסף? כי אז אני אוכל לקנות מה שבא לי. אוקיי. אז מה אני מניח? שאם אין לי כסף אני אוכל לקנות מה שבא לי, ומה לקנות מה שבא לי זה טוב. אוקיי. אתה שואל, ולמה אני רוצה לקנות מה שבא לי? אולי יותר טוב שאני לא אוכל לקנות את מה שבא לי? ואז אני אגיד, כי אם תוכל לקנות את מה שבא לך, אז תוכל לקנות רהיטים לבית. ואז אתה אומר לו, אוקיי, אז מה אני מניח? שאם אני אוכל לקנות מה שבא לי, אוכל לקנות רהיטים לבית, תוכל לקנות רהיטים לבית, זה טוב. אוקיי, אולי יותר טוב שאני לא אוכל לקנות רהיטים לבית? לא, אבל אם לא יהיה לך רהיטים בבית, איפה תשב? אוקיי, אז מה אני מניח? שרהיטים ייתנו לי לשבת או לשבת, זה טוב. אוקיי, אולי יותר טוב שאני לא אשב? על אותה טענה, על אותה טענה, אולי לא, אולי זה יותר טוב שאני אעמוד, אולי יותר טוב שאני אעמוד, ושלא יהיה לי רהיטים, ושלא יהיה לי כסף, אולי זה אולי הפוך, אולי עדיף, אולי הפוך. עכשיו, אם עושים את זה על אותה הדבר, בדיוק, עובדים בדיוק על לפי הנוסחה, אז בסוף אתה תגיע למסקנה שאומר כזה דבר, אני רוצה כסף כדי שהוא יוכל לקנות מה שבא לי, ואז אני אקנה רהיטים, ואז יהיה לי כיסא, ואז אני אשב עליו, וזה טוב, ואני רוצה שלא יהיה לי כסף, כי אני לא רוצה חס וחלילה שאני אוכל לקנות מה שבא לי, ואז אני בטעות אקנה כיסא, ואז אני אשב עליו, ואז יהיה לי רע. ותראות בדיוק אותו דבר, בדיוק. אם ככה אתה חושב, הפכת להיות אלוהים. עכשיו תאמין במה שבא לך. הבנו, בקיצור, רוצה מאפס את הלא רוצה, אבל זה צריך להיות רוצה ולא רוצה מאותה סיבה. מאותה סיבה גם בתתי סיבות, עד הנקודה האחרונה. עד שבסוף, ולמה אתה רוצה להרגיש טוב? ככה. ולמה אתה רוצה להרגיש רע? ככה. בדיוק, כאילו אם אתה תראה את זה בעוד, אבל למה זה? ככה, כי ככה בא לי. אוקיי, אז אם כי ככה בא לי, אז גם ההפך זה בסדר.